מתלבטים על לקנות בלנסטון או רדבק, אני אביא את כל הבעד ונגד. אז הרדבק זה עם התווית האדומה בנעל, אתם רואים את זה אחד ליד השני. הנה הרדבק, והנה הבלנסטון מימין. אז זה הבלנסטון שלי, יש לי אותם בערך 2 אולי קצת יותר. זאת נעל שאני לובש אותה די הרבה, כמעט כל יום. הדגם של הבלנסטון זה 585, מאוד נוחות, ויש לי יחסי אהבה סיני. אז זה הבלנסטון 585. אחד היתרונות של הנעל הזאת שאפשר ללבוש אותה לכל אירוע, לכל מקום. ללכת לא יודע, לאירוע משפחתי, או ללכת לרפת, למי שיש לו רפת, לעבוד במשרד. ספורט אולי פחות מומלץ, למרות שאני משחק איתם כדורגל עם הילדים שלי, ואפשר לראות את זה כאן, את הסימנים. אבל יש את הבעיות. בקיץ חם איתה, ובחורף קר איתה. ההגנה הטרמית פה לא משיא הטכנולוגיה. הנעל הזאת עברה 2 מכונות כביסה, אסור לעשות. עשיתי את זה כמובן בלי המדרסים, אבל זה יכול להרוס את הנעל, אז אל תעשו את זה. שטיפה במים רגילים וייבוש, נשים ניירות בפנים ולייבש מקום חמים, יום-יומיים זה יבש. העמדה שלי 7.5, שזה 41.5 בישראל או באירופה, מידה אירופאית. הבעיה שלי, הרגל שלי רחבה. אני קונה נעל או שהיא ארוכה מדי, אבל טובה לי ברוחב, או שהיא טובה לי באורך, אבל היא צרה מדי ולוחסת לי. הרדבק. נעל אוסטרלית, בלנסטון גם נעל אוסטרלית, אבל לא מיוצרת באוסטרליה יותר. אבל זה לא משנה, הטכנולוגיה והברנד הוא אוסטרלי. אני עושה שיחת טלפון ומשוויץ בנעליים, קניתי רדבק, וזה מה שאני רואה מתחת לטלפון. זה סימן? סימן למה? הבדלים ויזואליים, חוץ מזה שזאת נעל יותר חדשה, הצבע טיפה שונה, בחרתי את הצבע החום, אין את הצבע הזה בדיוק. רדבק נראית נעל הרבה יותר מסיבית. כשאני שם את הנעל הזאת, אני מרגיש שהרגל שלי הרבה יותר מוגנת. מקבלים פה מכה ברגל, זה מורגש, אבל בבלנסטון מורגש הרבה יותר. ברדבק, ממש דק. אפשר להרגיש את המכה, מי שדורך לכם על הרגל בטעות, בבלנסטון זה יהיה הרבה יותר כואב. הרדבק יותר חזקות במובן הזה. היא פחות אופנתית, היא נראית כמו מגף עבודה לכל דבר. הסוליה שלה הרבה יותר עבה, הרבה יותר גבוהה וגם רכה יותר. אם נוגעים פה בצד ולוחצים כאן בצד, versus בלנסטון, הבלנסטון הרבה יותר קשיח, זה כאילו חצת לי. אני מניח שצריך ללכת איתה עוד כמה ימים עד שזה יתרכך, והרגל שלי תתרגל. זה סבל. תפר בפנים. החלק הזה בתוך הנעל הוא בולט. בבלנסטון אין את הדבר הזה. יש פה תפר כפול, זה תווית של הנעל, ופה זה צמוד לגומי. תשים את הרגל, הרגל נכנסת ויוצאת בלי הפרעה, וגם החלק הזה הוא חלק. זה מאפשר כניסה ויציאה נוחה מהנעל. לעומת זאת, ברדבק זה לא הדבר. זה עדיין זם, שזה מחוספס. התפר פה די קשה למגע, כולל הבד הזה שבולט, והוא ננעץ ברגל קצת. וגם כאן אפשר לראות שזה לא תפור ולא דבוק בתוך הלשונית של הנעל. זה קצת מציק טיפה ברגל למי שרגיש, ובבלנסטון הדבר הזה פשוט לא קיים. הרגל נכנסת, יוצאת, ללא בעיה, ואין משהו שמפריע בדרך או לוחץ על הרגל. הגובה של רדבק, הרדבק יותר גבוהה. לא החלטתי אם אני משאיר את הנעל הזאת אצלי או שאני מחזיר אותה. זה לוחץ ברגליים, מכל כיוונים. זה סבל. זה ללכת שבוע ולוותר על להחזיר אותם, כי אי אפשר להחזיר אותם אם הולכים איתם מחוץ לבית. נושא של קור, הנעל הזאת יותר חמה, כי גם הסוליה יותר גבוהה, מרחקה יותר מהקרקע, והאור פה יותר עבה, אז יותר מחמם את החום, יותר נשמר בתוך הרגל, ככה זה מרגיש. יכול להיות שזה ככה מרגיש בגלל שהיא יותר צמודה כרגע, ולא רופפת, אז החום נשמר. ואם אני אלך איתם עוד קצת זמן, אז ההגנה הטרמית תהיה אותה הגנה. שימו לב לסוליה הזאת. הסוליה של בלנסטון היא טובה מאוד. הנעל הזאת פחות מחליקה. יש לה יותר אחיזה, ועשיתי ניסוי ושפכתי מים על מרצפות בבית. אני גיליתי שהנעל הזאת מחליקה הרבה יותר, וזאת יש לה אחיזה יותר טובה. אם הייתי צריך עכשיו לבחור נעל לעבודה, שדורש הגנה על הרגל, הנעל הזאת מרגישה הרבה יותר מגינה על הרגל. אם אני עכשיו צריך לבחור עם איזה נעל אני הולך
שביל ישראל, הייתי הולך עם הרדבק בגלל האחיזה הטובה והסוליה. עשיתי לא מעט טיולים עם בלנסטון. הסיבות למה דווקא בלנסטון, כי זאת כזאת נעל ורסטילית שאתה גם אומר, לא קורה לה כלום. הנעל הזאת, אתה לא משנה מה תעשה איתה, די לא קורה לה כלום, אבל הרגל לא מרגישה מוגנת. ודבר נוסף שכדאי לכם לדעת, אם אתם כבר בעניין של טיולים, זה לא מחזיק את הקרסול. אז מי שחושב שזה יחזיק לו את הקרסול בטיול, וזה מצוין לטיול, לא. זה נותן סוג של תחושה שכאילו זה מחזיק, כי אתה מרגיש שמשהו עוטף לך את הקרסול. הגוף מתחיל לסמוך כאילו על הנעל, ואתה הולך ופתאום הרגל שלך מסתובבת. כדאי ללכת ולמדוד. לסיכום יכול להגיד, הרדבק היא נעל טובה יותר ללכת באמת בשטח בטיולים, ללכת למקומות שבהם אני יודע שאני צריך אחיזה טובה לסוליה. למרות האחיזה הטובה של רדבק קרקע, זה מה שקורה, אחרי הליכה בשטח, דברים נתקעים בסוליה. היא עמוקה, יש לה אחיזה, דברים נתקעים ויתקעו כל הזמן. בבלנסטון פחות אחיזה, אבל זה לא קיים, פשוט סוליה שמנקה את עצמה למעשה, ככה גם היצרן מפרסם את זה. לא נתקעו לי כאן דברים, לפי מה שאני זוכר בשנים האחרונות. אז עוד שיקול. לא בטוח שהנעל הזאת תהיה לטובה בקיץ, כי יכול להיות שתהיה חמה מדי, והיא טובה למים, לחורף וכו'. הבלנסטון יישאר להיות הנעל הבית האולטימטיבית שאיתה אני יכול גם לצאת לזרוק זבל וללכת למכולת. הנעל הוורסטילית זאת הבלנסטון. היא קלה, אני קשור לנעל הזאת באופן רגשי, אני קצת יהיה לי קשה לוותר עליה. אני לא יודע מה לגבי רדבק. נראה טוב, אבל פחות אופנתית. זה מזהים מרחוק, למי שהבלנסטון לא נוח לו. זה סבל. הרפידה של רדבק היא מאוד נוחה. בלנסטון שלי מודבקות כרגע, כי הדבקתי אותם כל הזמן התרוממו לי, בגלל עניין המים והכביסות כנראה. הרפידה פה בבלנסטון היא מאוד דקה. אז גם הסוליה היא קצת קשה, ומי שיש לו פלטפוס, כמו אצלי, אז הוא הולך, הוא יכול להרגיש אי נוחות ברגל, לאורך זמן, בתוך הסוליה הזאת. את המדרש של רדבק, ופשוט להכניס אותו לתוך המגף של בלנסטון, פשוט נעל מושלמת. בלנסטון, מי נוסע על גיר רגיל היום? לבעלי רגל רחבה, הבלנסטון צרה קצת, לוחצת. אז אם תיקחו חצי מידה יותר זה יותר טוב. כל חצי מידה בבלנסטון, אותו האורך, אבל יותר רחבה. עדיין לקחתי, המידה שלי זה 41, לקחתי 41.5, שזה 7.5 במידה האוסטרלית. רדבק מרגישה יותר מרווחת לאצבע. כמה פעמים אני יכול לקחת את אותו הטייק. אז בלנסטון או רדבק? איזה מגפיים בחרתם?